עד 1961, שנהריה הפכה להיות לעיר. מנחה העבודה שלי זה דוקטור אבי פיקר, בהזדמנות זאת תודה על כל התמיכה והליווי. הנושא זה קליטת העלייה הגדולה בנהריה. המונח העלייה הגדולה זה מונח שלא מוסכם על רוב חוקרים, שנוי במחלוקת. יש המכנים את העלייה הזו בשם העלייה ההמונית. כאשר בעצם המילה המון מסמלת אנשים רבים, אך יש בה מידה של ביקורתיות כלפי אופיים של העולים, שהם אנשים פשוטים, אנשים המוניים בעצם. אז במקום העלייה ההמונית אני בחרתי במונח העלייה הגדולה, שהוא בעצם מסמל את החשיבות והתרומה של העלייה הגדולה בנהריה. נהריה מוכרת כעיר יקית, יוזמה מאוד מאוד יפה של יזמים שמגיעים מגרמניה. זו המושבה. היא הייתה בעצם מוקפת בכפרים ערבים, הייתה המושבה הצפונית ביותר בארץ ישראל. יש לנו בצפון כפרים, אסיף ובאסה, לכל הצד המזרחי יש כפרים, מכברי עד תל, תכף נדבר על יתר המקומות, ובדרום כפרים ערבים, שעכו היא הכי מוכרת בכולם. בעצם במלחמת העצמאות איימה על עצם קיומו של היישוב היהודי כולו, ובפרט על קיומה של נהריה בשל המיקום שלה. דבר ראשון, היא לא נכנסה לתוכנית החלוקה, היא לא הייתה אמורה להיות בתוך הגבולות המדיניים של מדינת ישראל, וגם היא הייתה במצור. המצב הכלכלי שלה היה מאוד מאוד קשה, ואנשים עוזבים את נהריה, גם היום, אבל אז במיוחד ראשי ההנהגה עזבו את נהריה, ובעצם היא נשארת מושבה קטנה, מנותקת, מרוחקת, וכאן מגיעה העלייה הגדולה. העלייה הגדולה לארץ במקום המדינה. גלי העלייה הגדולה הכפילו את האוכלוסייה היהודית במדינה כולה. מ-650,000 נפש ליותר מ2 מיליון תושבים במהלך העשור הראשון למדינה. העולים נזקקו במיידי לדיור אלמנטרי, למקומות עבודה, לתזונה, טיפול רפואי ועוד. ואחד הפתרונות היה המעברות. מעברה זה בעצם מקום זמני, פתרון זמני למשבר הדיור שנוצר בעקבות העלייה הגדולה למדינה. אפשר לראות את הצפיפות שיש באוהלים, ישבו את העולים באוהלים, בפחונים, בבדונים, ובעצם לכל משפחה ניתן אוהל אחד, ללא התחשבות בגודל המשפחה, והעולים עברו בהדרגה מאוהלים לבדונים, לפחונים, בתקווה להגיע לאיזשהו שיכון של קבע. ביולי 1950 היו במעברה 400 משפחות, שמנו 1,400 נפש. באפריל 1951 כבר גרו 800 משפחות. באוקטובר ב-1951 גרו 1,500 משפחות. קצב העלייה היה כל כך מהיר שלא הצליח להדביק את בניית הבתים למגורים. מלבד זאת, החורף מתקרב. המעברה הזאת תוכננה לקלוט 300 משפחות. אנחנו על פנייה עוד מעט עם 1,500 משפחות. מה עושים בחורף? ב-27 בספטמבר 1950 פנה קצין המחוז נהריה מאיר בן דור אל משרד הפנים אודות מחנה האוהלים בנהריה, שכונה במכתבו גם מחנה עבודה ומעברה. הוא כותב שבמחנה שוכנו כ-300 משפחות, הוא לא מעודכן, אין שום קצת יותר. הוא כותב, בימים אלה הוכן ליד המחנה בניין שיכון לעולים. בניית השיכון לעולים תיגמר רק בחודשים מרץ-אפריל 1951. מתעוררת אפוא שאלת שיכון העולים בחודשי החורף, בעיה שהיא חמורה ביותר. אז הוא אומר, בוודאי תסכים איתי כי אין להרשות שיכון עולים במחנה העולים בימי החורף. בו בזמן שחצי קילומטר מהמקום נמצאים בתים ריקים. הוא מדבר על המחנה הצבאי הבריטי שהתיישב פה גרעין של קיבוץ סער. ובעצם מבקשים מקיבוץ סער שישבו את העולים שהיו בחורבות הכפר ערבי חוממה, ישבו אותם בבתים הפנויים של הקיבוץ. ולצערי הרב, בתשובה של הקיבוץ, של מזכיר הקיבוץ, יש מקום, אבל הפרינציפ מעכב. יש בתים ראויים לשימוש למעלה מהדרישה הנוכחית של המשק. את העולים איננו רוצים לקבל היות וזה מנוגד לכל האידיאולוגיה שלנו.
עבודה שכירה כלל אינה באה בחשבון ולהושיב עולים חדשים וחסרי עבודה לא ייתכן בשעה שאצלנו העבודה בוערת. על זה בן גוריון דיבר כשהוא אמר אני בוש ונכלם. בעצם אפשר לראות כאן את הכפר הערבי, ושימו לב איפה נבנתה המעברה. בהתחלה התחילו לבנות את המעברה בחורבות הכפר הערבי, אבל כשהתחילו לבנות השיכונים, בעצם המעברה ממשיכה להתרחב, כי דיברנו על זה, תוכננה ל-300, והגיעו כבר 1,500 משפחות, ושימו לב איפה היא נמצאת, על התוואי של נחל הגעתון. ואז בעצם מה שקורה זה שהחורף הקשה של 1950-51 תופס את העולים באוהלים ובפחונים ובבדונים. השיטפון גרם לסבל רב לתושבי המעברה. נגרמו נזקים רבים לרכוש הציבורי והפרטי. עולים רבים נפגעו. הרכוש המועט שהצליחו לאגור נשטף, נעלם או נהרס. העולים היו ללא בגדים מתאימים. היו תינוקות בני שבוע בתוך העולים הרטובים. הבאתי כאן תיאור קצר של דוקטור מאיר בן ארי. מאיר היה ילד כשהוא עלה לנהריה עם אמא שלו מרומניה, ואמא שלו הייתה יוצאת ב4 בבוקר לעבודה, והיא כבר הלכה לעבודה והוא נשאר באוהל, ובמיטה שלו הוא שומע את הרעש של הגשם והוא מנסה לתפוס מחסה כי הוא מבין שהוא הולך להיות מוצף. הוא מטפס על הליפט כדי בעצם להינצל מהשיטפון. הוא אומר, הארוחות והסערות איימו לקרוע את הבדון. קמתי, התיישבתי על המיטה, הבנתי מיד שהבדון בוצף. עליתי על ליפט העץ שהבאנו בתוכנית מטלטלנו. לא חלפו על הרגעי אימה אחדים. הבנתי שהליפט שלנו הופך לכלי שיט. התנגש בדופן של הבדון, קרע אותו לגזרים ופרץ החוצה. התחלתי לבכות ולזעוק. זה מאיר בן ארי, בספרי ילד מעברה שהוציא אותו שנה שעברה. יש לציין שרבים נרתמו לסייע לעולים, אבל אף אחד לא לקח אחריות על המחדל. אפשר לראות כאן את המושבה, כאשר פה התוואי של נחל הגעתון. כאן היו פרדסים, ובעצם השיכון הממשלתי נבנה, והמעברה בעצם גולשת לכיוון הפרדסים. שימו לב שתמיד היה את כביש מספר 4, שכונה אז כביש עכו ברות, שהוא בעצם הפריד בין המושבה למעברה. המעברות היו לא רק מקומות מגורים, אלא גם מוקדי פעילות חברתית ותרבותית. הם היו בעצם זירת פעילות של קהילות חדשות, שאנשים מרקעים שונים התמודדו יחד עם הקשיים. במעברות נרקמו קשיים חברתיים עמוקים, נוצרו מנהגים וערכים חדשים, התגבשה זהות ישראלית חדשה. ואני במחקר שלי באתי בעצם גם לחקור קצת על העלייה הגדולה בנהריה, שלא נכתב עליה כמעט כלום. וגם לתת מקום לעולים האלה שבעצם באו ובנו את הארץ. למרות הקשיים הפיזיים והכלכליים שהם נתקלו בהם. לפרופסור אמיר גולדשטיין יש מאמר על יוזמה ונחישות, ובעצם במחקר שלי חשפתי המון יוזמות של העולים. גם על חוויית הילדות קצת חקרתי, ראיינתי המון ותיקים מתקופת המעברות וגם שהגיעו קודם. ובעצם ראיתי שהילדים השתלבו בתנועות הנוער, גם בימייה, ייצרו משחקים, ויש להם המון זיכרונות יפים של ילדות מקסימה, שההורים שלהם בעצם הסתירו מהם את הקשיים ונתנו להם לחוות ילדות רגילה ומיוחדת. ולצערנו הרב גם נתקלתי בחוויות שליליות וזיכרונות קשים של אפליה, ילדים שלא חוו ילדות בגלל דאגת פרנסה, שילדים היו צריכים לצאת בגיל מאוד צעיר בשביל לפרנס את המשפחות שלהם. ובעצם אפשר לראות פה סקירה קצרה של הפרנסה עד 1947, שנהריה נבנתה כמושבה חקלאית. בהמשך היו גם יוזמות של נופש, של שטראוס, זוגלבק וכו'. משנת 1949 התחילו עבודות חג, עבודות ציבוריות, ייעור, סלילת כבישים, וזה נעשה תמורת השכר הנמוך ביותר במשק, וגם אותו הורידו לעוד יותר נמוך במשק. ובשנות ה-50 נפעלו המון מפעלי תעשייה, ממש אזור תעשייה שלם בצפון נהריה כדי לקלוט את העולים. אותה מעברה שתוכננה להיות לכמה חודשים, המשיכה הלאה עד שנות ה-60, וב-56 נבנתה מעברה נוספת כדי לקלוט את כל העולים שהגיעו לנהריה. זאת אומרת, לא רק שזה לא היה זמני, זה היה יותר מדי קבוע.
הפערים הכלכליים משנים אלה ליוו את החברה הישראלית עוד שנים רבות לאחר שנות העלייה הגדולה. מבחינה דמוגרפית, אוכלוסיית נהריה גדלה מכ-1,300 תושבים לאחר מלחמת העצמאות לכ-20,000 תושבים בשנת 1960. גידול של כ-1,500% לעומת גידול ארצי ממוצע של כ-170%. בעצם אפשר לראות כאן את נהריה הוותיקה, שזה היה בעצם עד 48, כאשר העולים היה כמובן אזור חקלאי מצפון, שיכון ותיקים של ותיקי ההסתדרות קם מיד לאחר המלחמה, בתים פרטיים, שיכון עמידר שקלט עולים בהתחלה בעיקר ממוצא אירופאי, בהמשך הגיעו גם עולים מתימן ומעיראק, שישבו אותם יותר בצריפים מצפון למושבה. בעצם נהריה פותחה בשביל להגן על גבולותיה הצפוניים של המדינה, וגם כדי ליישב את המקומות שבעצם הערבים עזבו, כי בעצם הערבים איימו על קיומה של המושבה נהריה. בצפון המושבה, באזור הזה היה הרי את הכפר חוממה, והיו יורים ממנו על נהריה, גם בתקופת המאורעות תרצ"ב, גם בתקופת מלחמת העצמאות, ביישוב העולים בר, כדי שהפליטים לא יחזרו ובעצם יאיימו שוב על קיומה של המושבה, וגם שלא נצטרך להחזיר את השטח הזה, כי בעצם הוא לא נכלל בתוכנית החלוקה, וזאת הייתה התביעה של האו"ם, להחזיר את מה שלא נכלל בתוכנית החלוקה. אפשר לראות כאן את שכונת אוסישקין שקמה גם לוותיקים וגם לעולים, המעברה המפורסמת ושיכון ממשלתי שקמו, באזור של קיבוץ סער שעבר יותר צפונה לאזור שלו, שכונת רומפלדור, וקריית עשור קמה בעשור למדינה. קמו כמובן בחינוך, מבית ספר אחד שהיה בנהריה, 8 בתי ספר יסודיים, 12 גני ילדים, בית ספר תיכון, בית ספר לנוער עובד, בית ספר ערב, מספר תלמידים גדל מ-130 ל-3,800 תלמידים, גידול של 2,900%. זה השפעת העלייה הגדולה. את זה אמר בני אשר, הממסד לא הכיר בסיפורם של תושבי המעברות, אבל היו שם דברים טובים ואנשים מוצלחים שישבו והקימו את הארץ. אני נדעה מכך שהאתוס שלהם לא נשזר בסיפורה ההירואי של הקמת המדינה. אני אסיים במשהו קטן. כשאני התחלתי לחקור את המחקר הזה, מצאתי בעיקר כתבים של ראש המושבה, גרשם טאץ, שבהמשך הפך להיות ראש העיר. הוא בעצם שיבח את עצמו, שיבח את הוותיקים, שיבח את כולם. בוא'נה, אנחנו קלטנו את העלייה, כל ותיק קלט 10 עולים, שזה נהדר, זה מקסים, זה נכון, זה מהמם. אבל אני פה באתי לתת מקום לחבר'ה האלה שהגיעו ובנו את הארץ, שהם הגיעו לאזורים מלא נחשים וקוצים, והם עדרו וסיכלו ובנו ועשו שנוכל להרחיב את נהריה עוד יותר ולהרחיב את כל הצפון והדרום. אז אני אקריא קטע קטן מנתן אלתרמן. הוא אומר בעצם, הוא מדבר שהוא רואה את הפתאום כבחטב מרב חלקם מחוץ לכל מכסה נקצבת, בכל מלאכות היסוד של המדינה, בכל פרטיו של מעשה בארץ נושבה ולא נושבת, בכל מלאכות החפירה והאישור והסלילה, החרישה והזריעה מקצה הארץ עד קציה, הם בנאי יומה והם שומרי לילה, והם כיום עיקר חילה וחלוציה. הם, אם לפי חשבון נכון או לא נכון, נחלק הרול כיום הגב והכתפיים, לעיקרה של התיישבות ולעיקרו של ביטחון נובר ונמען הלא עובדה היא. אין זאת תגלית רבה לתמה ופליאה, אבל כדאי לזכור גם זאת בהמשיכנו, שיחות של ותיקים על דבר רומסה של עלייה אשר מתאים לאנו את שכמנו. כי תוך כדי דיון על נטל קליטתה וכובד מסעה אומר ליבנו לנו, כי לא ברור אם אנו הנושאים אותה, או שמא היא בעצם הנושאת אותנו. אז אני מודה למנחה שלי, ד"ר רבי פיקר, אני מודה לכם על ההקשבה, ואני מודה לעולים שהיו ולעולים שעוד מגיעים, שבונים לנו את המדינה.